לוחמים רבים, עדיין המלחמה נמשכת מדי יום ביומו. מתן, זה שם בדוי של נכה צה"ל הסובל מהלם קרב קשה ומנכות פיזית שדרשה מבני משפחתו לשפץ את הבית עבורו, אבל כשהמשפחה פנתה למשרד הביטחון בבקשה למימון, היא נתקלה בסירוב והופנתה לחוק לפיו על מנת לסייע לו, הבית צריך להיות רשום על שמו ולא על שם הוריו. הכתבה של יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות. אנחנו נתעסק כאן דווקא בתחום ההנגשה. אתם רוצים להנגיש בית שרכשתם בכדי לעבור לגור עם מתן, שיהיה לו נוח יותר. מעבר לכך שילאו אתכם בזה שהבית צריך להיות רשום על שמו לפי החוק, בואו נדבר רגע על כמה כסף הולכת לעלות ההנגשה הזאת. טוב, אז ההנגשה הזאת מוערכת כרגע ב500,000 שקל, שזה בעצם כולל בעצם הריסה של היחידה הקיימת, שהיא בעצם לא מונגשת כמו שוודאי ראיתם אותה. החדר שלו היום הוא קטן מאוד ויש צורך להרחיב אותו. יש צורך לשטח את החדר ואת הסלון ואת המקלחת והשירותים שיהיו באותו מפלס, זאת אומרת שהוא לא יצטרך מדרגות שמה. אני רוצה לשאול אותך לסיכום בנושא משרד הביטחון, שבעצם אמון על רווחת חייהם של נכי צה"ל. מה הם אומרים לכם עד עכשיו? משרד הביטחון מוליך אותנו לצערי הרב לחוק משנת 1950, אחד החוקים אולי ההזויים ביותר שיש במדינה, שעד היום לא תקנו אותו. הוא לא מתאים למלחמות של האחרונות, בעיקר ממלחמת לבנון השנייה והלאה, שאז נפצעו המון חיילים סדירים. אני בכלל אומר, כולנו יודעים שרוב החיילים שנפצעים הם חיילים סדירים. אני מבקש שעם ישראל ידע שמדובר פה באחד החוקים הכי מטורפים והכי הזויים שחוקקה הכנסת מאז שקמה המדינה הזאת. אני שואל את עם ישראל שאלה, ואת המדינה, ואת משרד הביטחון, ואת הכנסת ואת הממשלה, איך יעלה על הדעת שחייל סדיר שמתגייס לצה"ל, הוא מגיע לחופשות שלו הביתה. מה קורה בחדר שלו? הוא ישן באותו מבנה שהוא רשום על שם ההורים שלו? איך יעלה על הדעת שמחלילה הוא נפצע במהלך מלחמה או קרב או כל משהו שקורה לו, יבוא משרד הביטחון בשם החוק ויגיד, אך הבית שכולו חייב לעבור על שמו בשביל שנוכל לעזור לו? מה הדבר הזה? מאיפה זה נובע? זה מטריף את השכל. אני כאבא ואמא צריך להעביר לגור תחת חסות של הבן שלי, הנכה? ואני עוד צריך להיות אפוטרופוס עליו? וכל האחוזי יהיה על שמו? הרי זה מטריף את השכל, זה לא מובן, זה לא נתפס בשכל. ובמילים הקשות האלה, עם הכאב הגדול הזה, שאנחנו לא רוצים לחוות כאן במדינת ישראל, בטח לא בשל ילד ששלחנו לצבא בריא לחלוטין, ושלא חזר בריא הביתה, אנחנו נסיים את הרעיון הזה איתך. אני רק רוצה להזכיר לצופים, ניתן לתרום ולעזור למתן. חפשו בגוגל, חפשו בפייסבוק, מצילים את מתן, כל שקל יכול לעזור.